שלום וברכה, אנחנו נתבונן היום יחד בכל נושא הברכות ביהדות, בין בברכה שמברכים את האלוקים כשאוכלים איזה דבר או ברכת המצוות, ובין בכל מה שנוגע לברכות, אנשים הולכים לרבנים, מבקשים ברכה. האם מדובר באותו סגנון, באותו עניין, מה זה הברכה שמברכים את האלוקים והברכה שהולכים לרב, או חז"ל אומרים, אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך. אפילו אדם הכי פשוט שמברך אותך, אל תזלזל בברכה הזו, יש בה גם תועלת. בכלל, מה ביאור המילה ברכה, מה פירוש המילה הזו? נראה גם חלק מהלכות ברכות בדברים המצויים, שהגיעו הרבה פניות להידברות, אנשים שמבקשים לדעת מעט יותר על ההלכות שנוגעות לברכות, ולמה נוסח הברכה משתנה במהלך הברכה. מתחילים בברוך אתה, בלשון נוכח, שם השם, ובסופו של דבר, שהכל נהיה בדברו. לפתע זה הופך להיות לשון נסתר, היו צריכים לומר שהכל נהיה בדברך. או שהכל היה, כל הברכה הייתה אמורה להיות בלשון נוכח, או כל הברכה בלשון נסתר. מדוע זה משתנה תוך כדי הדברים? ראשית חשוב לציין שכשאנחנו אומרים לאלוקים ברוך אתה השם, אין הכוונה לומר שאנחנו מברכים אותך, מאחלים לך כך וכך. וכי האדם יכול לאחל לאלוקים איזה עניין. יש הבדל בין כשמברכים את האלוקים לבין כשמבקשים ברכה מרב או מכל אדם שמברך את חברו. פירוש המילה ברכה משורש אותיות ברך, בית רש כף. פירוש המילה ברכה ריבוי ושפע. אפשר לראות את זה גם באותיות עצמם. האות בית בגימטריה 2, רש בגימטריה 200 וכף 20. אלה שלושת האותיות היחידות שכל אחת כפולה מזו שלפניה. האות י' מספרה 10, כף 20. האות ק' מספרה 100, האות שאחריה רש 200. וכך גם הבית כפולה מהאלף שזה המספר 1. כל הברך, הברכה, עניינה ריבוי ושפע. אגב, גם הבכור, מדוע הוא נקרא בכור ביהדות? בעברית, מדוע הבכור נקרא בכור? אותם אותיות של המילה ברך, מכיוון שמה שמיוחד בבכור ביהדות על פי ההלכה, שהוא מקבל כפל בירושה. מחלקים את כל הנכסים בין הילדים, והבכור מקבל כפול כך על פי ההלכה. לכן הוא נקרא בכור, יש לו את הריבוי, את הכפל. כשאדם מתברך על ידי אדם אחר, עצם העובדה שאדם מאחל לאדם, אפילו אדם הכי פשוט, אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך, מברך אותך, לדיבור יש כוח, יש לזה משקל, זה דבר שיכול להועיל, לכן גם טוב שאדם ירגיל את עצמו, לאחל טוב לאחרים, לברך את האחרים, להתפלל תמיד שיהיה טוב לאחרים. כך הוא גם מתפטר ממידת הקנאה, כי הוא תמיד רוצה לראות בטובתם של האחרים, וגם הוא נעשה רצוי ואהוב בשמיים שכל עניינו להטיב ולברך ולהפעיל מערכות שיתנו שפע לעולם. אז אם אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך, למה אנשים הולכים לצדיקים ומבקשים מהם ברכות? כשאדם הולך לצדיק ומבקש ממנו ברכה, זה כמו שאדם מן השורה פונה לאחד השרים של המלך. הרי מה זה צדיק? כל אחד יכול להיות צדיק. אדם שבאמת זוכה לקדש את עצמו, לקדש את עיניו, את מחשבתו, את הדברים שהוא אוכל, הוא נזהר שלא לאכול דברים שהם לא קשרים. מקדש את עצמו, עוסק בתורה, מתמלא בתורה, מקפיד על ההוראות של האלוקים. זה נקרא אדם שהולך ונעשה צדיק. ויש צדיקים שעשרות שנים עוסקים בתורה, מקדשים את עצמם, עם השנים עולים ומתרוממים ומתפתחים מבחינה רוחנית. אדם כזה הוא ודאי רצוי אצל האלוקים, הוא אהוב אצל המלך. נתאר לעצמנו מלך שמולך במדינה מסוימת, ואחד מהציבור, אדם פשוט, מבקש דבר שלא כל כך מגיע לו, אבל היה מאוד רוצה שהמלך ייתן לו. הוא יודע שאם הוא יפנה למלך ויבקש, הוא לא יקבל הרבה. אין לו הרבה סיכויים שיקבל, ואם כן, אולי חלקית. אז הוא פונה לאחד השרים הנכבדים, איזה גנרל מפורסם, שמסר נפש עבור המלך במלחמות, והוא יודע שהמלך מאוד אוהב את האדם הזה. והוא אומר לו, תיכנס בבקשה למלך, תבקש ממנו עבורי. אם אתה תבקש עבורי, זה לא כמו שאני מבקש בשביל עצמי, יש לזה משקל יותר גדול. לכן, כשאדם הולך לצדיק ואומר לו, תברך אותי, תתפלל עליי, במילים אחרות, אתה שעשרות שנים מקדש את עצמך, עומד בניסיונות, משתדל יותר, עוסק בתורה, מלא בתורה,
תבקש מהאלוקים בשבילי. יש סיכוי שהזכות שלך תועיל גם לי. אבל כמובן חשוב להדגיש שאסור שברכה מצדיק תבוא במקום התפילה האישית של האדם בינו לבין האלוקים. כתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם, כך נאמר בפסוק, הקדוש ברוך הוא מעיד על עם ישראל שהם הבנים שלו. הוא שולח את משה ואומר, תאמר לפרעו, בני בכורי ישראל. אז ודאי שכל בן יכול לפנות לאביו וצריך שיפנה לאביו במילים שלו, במילים הפשוטות שלו, יבקש מה שהוא צריך. אבל בנוסף, יכול ללכת גם לצדיק ולבקש ברכה עבורו. אבל פירוש המילה ברכה, כשאדם מברך את חברו, אדם מברך את זולתו, שיהיה לך שפע של ריבוי וטובה. כי הברכה עניינה להוריד שפע וברכה לאותו אדם, מלשון ריבוי, כמו שראינו שזה שורש ברך. גם בריכה של מים. מדוע היא נקראת בריכה? כי יש שם שפע, יש שם ריבוי של מים. כשאדם מברך את חברו, מאחל לו שירד לו הרבה שפע. אבל כאשר האדם מברך את האלוקים, זה לא אותו דבר. לא שייך לפנות לאלוקים ולומר לו, אני מברך אותך ומאחל לך שיהיה לך, מה אתה יכול לאחל לאלוקים, שמה יהיה לו? פירוש המילה ברוך, כשמברכים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, או ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין, כל ברכה שמברכים את האלוקים, אין הכוונה אני מאחל לך, אלא אתה הוא מקור הברכות. אתה ברוך, אתה מקור הברכות, אתה הוא זה שמוריד את כל השפע לעולם. ואתה, שאתה מקור השפע, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל, אני מכיר בעובדה, שכל מה שיש בעולם נהיה בדיבור שלך. או בורא פרי העץ, שאתה בראת את כל הפירות של העצים, שאני כעת זוכה לאכול מאותו דבר. ובאמת כתוב בתלמוד, במסכת ברכות, אדם שאוכל ושותה בלי לברך, נחשב בעולמות עליונים, כמי שגוזל מהאלוקים ומעם ישראל. מדוע זה כך? מהאלוקים זה מובן, הרי הוא ברא את העולם. חז"ל מביאים פסוק, השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. ויש פסוק אחר, להשם הארץ ומלואה. אז חז"ל בתלמוד שואלים שיש כאן סתירה בפסוקים. מצד אחד כתוב, להשם הארץ ומלואה. גם מה שיש בעולם, הכל שייך לו. אם שייך לו, אתה לא יכול לקחת ממנו שום דבר מכל העולם הזה. כי יש לזה בעלים, יש את מי שברא את הכל. מצד שני כתוב, השמיים שמיים להשם, העולמות הרוחניים, והארץ נתן לבני אדם, נתן לנו רשות להשתמש בעולם. איך זה מסתדר? משיבים חז"ל בתלמוד, כאן לפני ברכה וכאן לאחר ברכה. לפני הברכה, להשם הארץ ומלואה, הכל שייך לו. יש אדם שיכול לייצר תפוז לבד, אדם יכול לייצר עגבנייה לבד, יכול לקחת זרעים, להניח אותם באדמה, והמדען יכול להסביר לו מה קורה שם, אבל המדען לא יכול להסביר למה זה קורה. איך קורה תהליך כזה מוזר, שמזרע קטן לפתע יוצא גבעול, סופח לעצמו כל מיני מינרלים וחומרים ונוזלים מהאדמה, והופך לגבעול ומייצר עגבניות חדשות ותפוזים. איזה אדם יכול לעשות דבר כזה? זה כוח עליון. כל זה תהליך ניסי שהוא במסגרת הטבע. האדם עצמו אין לו רשות מצד עצמו לקחת ולאכול את מה שיש בעולם, אבל לאחר הברכה, הארץ נתן לבני אדם. לאחר שאדם מברך, יש לו רשות לאכול ולשתות ממה שיש בעולם. אבל למה הוא נחשב כגוזל? אם הוא אוכל ושותה בלי לברך, מדוע הוא נחשב כגוזל גם מעם ישראל? מכיוון שכאשר האדם מברך, צריך לדעת שהוא מוריד שפע גדול לעולם. כשהוא אומר, ברוך אתה השם, עם שם השם כמובן, אלוקנו, גם כאן, בהי, לא בקוף, מלך העולם, בורא פרי האדמה. באותה שעה הוא מוריד שפע גדול לעולם מבחינה רוחנית, דבר שנותן ריבוי של יבול, של גשמים, של ברכה, בפרנסה, בכל מיני תחומים, גם לעצמו באופן אישי, וגם לכל עם ישראל ולעולם כולו, לדיבור יש כוח עצום להפעיל מערכות. אז כשהוא לא מברך, זה כמו שהוא גוזל מהשכן, כמו שהוא גוזל מאותו אדם שנמצא במושב וממתין לגשמים כדי שהפירות יצמחו, והשפע לא יורד לעולם. לכן אומרת הגמרא, אדם שאוכל ושותה בלי לברך, נחשב כגוזל גם מהאלוקים, וגם כגוזל מכנסת ישראל, כלומר מעם ישראל עצמו, כי יכלת להוריד שפע לעולם, ועל ידי שאתה נמנע מהברכה, שזה עניין של שניות, מהרגע שהוא לוקח את הכוס ועד מגיש לפה, יכול לסיים את הברכה. בשניות יכול לסיים את הברכה. כמובן שאם הוא לוקח ומהרהר בדברים, שם לב למילים, השפע הרבה יותר גדול. הרי כל תפילה שאדם מתפלל, הדיבור יוצר את הגוף של המילה, והמחשבה מפיחה את הנשמה אל תוך המילה. הרוחניות שיש בתוך המילים,
זה הרבה תלוי גם במחשבה של האדם, לא רק במילים שהוא מוציא. אז ככל שהוא מתבונן יותר במילים, אומר אותם בשיקול הדעת, חושב על כל מילה שהוא מוציא מהפה, כך הוא מכניס יותר חיות בברכה. אבל אפילו אדם טרוד שברך בלי לשים לב למה שהוא אומר, גם זה ודאי יותר טוב מכלום, שהברכה יש בה את הפעולה שלה. כך גם בתפילה ובכל עניין שהאדם פועל מבחינה רוחנית, כל דבר שכרוך בדיבור, חשוב מאוד שישים לב למילים. חז"ל אומרים שתפילה בלא כוונה, כגוף בלא נשמה. אבל אין הכוונה לומר שעדיף שלא יתפלל. שיתפלל. רק ישתדל כמיטב יכולתו להתבונן יותר במילים, כי התפילה פועלת בכל מקרה. כשהוא מתבונן במילים, הוא מפיח בהם יותר רוחניות, יותר חיות, והפעילות שלהם היא הרבה יותר גבוהה. מלבד זאת, אדם שמברך על דבר מאכל, למשל נתאר לעצמנו אשכול ענבים שנמצא במרכז השולחן. יושבים שם 10 בני אדם. כל אחד מהם לוקח ענב, מברך בורא פרי העץ ותואם, אוכל את הענב הזה. ודאי שיש להם שכר על כך. כל מצווה שאדם מקיים יש לו שכר. על פי הטבע הוא היה רוצה להכניס מיד לפה. כאשר הוא מתגבר על עצמו ומברך לפני, או כשהוא סיים יכל לעזוב ולברוח, אבל הוא עוצר, בודק האם צריך לברך ברכה אחרונה. אם אכל למשל לחם, מברך ברכת המזון, כמו שכתוב בתורה, ואכלת ושבעת, וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. כשאומרים פסוק שלם, אפשר גם לומר את שם השם. אז כשאדם אוכל ושותה ומברך את האלוקים, הוא גם בונה את האישיות שלו, שהוא מתגבר על יצרים, שזה נותן לו בעתיד שכר בחיי נצח, גם בעולם הזה מוריד שפע גדול לעולם, אבל חשוב לציין שאותם 10 אנשים, שכל אחד מהם אכל ענב, ולכאורה כולם שווים בעניין הזה, אחרי 120 כשמגיעים לעולם האמת, יכולים לראות שאחד מהם קיבל שכר, לא פי 2, לא פי 10, לא, פי, יכול להיות מיליונים, פי כמה וכמה מאשר האחרים. במבט ראשון הוא לא מבין, הרי כולנו ברכנו אותו דבר, כיווננו אותה כוונה, היינו זהים לחלוטין. במה זכיתי אני שאני מקבל שכר כל כך גדול על אותה ברכה? חכמי הקבלה כותבים שאם באותו ענב שהאדם הזה אכל הייתה נשמה מגולגלת, יש גלגולי נשמות בדומם, בצומח, בחי, במדבר, כמו שכותב האריז"ל בשער הגלגולים. אם הייתה שם נשמה מגולגלת והוא ברך באותה שעה, תיקן את הנשמה. כשהוא תיקן את הנשמה, עשה איתה חסד גדול, ייתכן שהייתה צריכה עוד להתגלגל שנים ארוכות מאוד, ועל ידי הברכה הוא מיד העלה אותה למקום הגבוה. אם הענב הזה היה נופל בידיו של אדם שאוכל בלי לברך, אז הנשמה בצער צריכה להתגלגל שוב ושוב ולסבול בעולם. על ידי שהוא ברך, תיקן אותה והעלה אותה למעלה. ממילא, השכר הגדול שלו על החסד העצום שהוא עשה עם אותה נשמה, זה שכר שאי אפשר לתאר אותו ביחס לאחרים. הזכרתי את הגלגולי נשמות, אז כדאי להוסיף כמה מילים בעניין הזה. כמה פעמים בהרצאות נשאלו שאלות, אם יש גלגולי נשמות בבעלי חיים, ומה הכוונה בזה? האם זה אומר שאדם הופך להיות בעל חיים? זה ודאי שלא. הארי בשער הגלגולים מדגיש ומסביר את הנושא. הוא אומר, יש הבדל גדול בין גלגול נשמות שאדם מתגלגל בגוף של אדם, לבין אדם שמתגלגל בבעלי חיים או בצומח או בדומם. אדם שחוזר בגלגול ומתגלגל בבני אדם, המשמעות של הדברים היא שנולד תינוק, יש לו את הגוף העצמי שלו, והנשמה היחידה שנמצאת בו זו אותה נשמה שחזרה והתגלגלה ובאה לעולם. לעומת זאת, אם נגזר על אדם להתגלגל בבעלי חיים, יש חטאים חמורים שמתגלגלים עליהם בבעלי חיים, אין הכוונה לומר שאותו אדם הפך להיות בעל חיים. נשמת אדם אף פעם לא יכולה לרדת לדרגה של בעל חיים, היא בנויה אחרת, היא ברמה שונה לחלוטין. לאותו בעל חיים יש את הנפש הפרטית שלו. והוא בעל חיים רגיל. אבל אותה נשמה שהתגלגלה, אומר הארי, נמצאת באותו גוף של אותו בעל חיים כמו אורח. והוא מודע לעצמו. אני פלוני בן פלוני שחייתי במקום פלוני ועשיתי כך וכך, ועזבתי את העולם והגעתי למשפט למעלה, והחזירו אותי שוב לעולם הזה, ואני נמצא כאן כעת לכך וכך שנים בגופו של בעל החיים זה, עד שהאיסורים האלה יתקנו אותי. והוא יודע שהצער הזה שהוא מצטער באותו זמן, זה התיקון שלו. תלמידי הארי מספרים שהיו זמנים
שהוא היה מבקש מהם שהיום לא לומדים בישיבה. היה יוצא איתם לשדות או ליערות ומסתובב ומחפש שם. עד שהיה מוצא את המקום שהיה מבקש אותו מראש, הרי היה בעל גילויים עליונים, אנשים העידו שהיה רואה דברים שאי אפשר לתאר אותם, צריכים לראות את דברי מערכו רבי חיים ויטל על העדויות שהוא מעיד, על מי היה הארי, איזו ראייה הייתה לו. בהקדמות שלו הוא מספר הרבה על הארי, והוא אומר שמה שהוא מספר הוא יודע שלא יאומן כי יסופר, ואם לא שהיינו רואים בעינינו, לא היינו מאמינים שאדם יכול להגיע לדרגות כאלה. אבל הרבה ראו וידעו דברים שהיה ניתן להוכיח אותם. אבל בעניין הזה של הלימוד, פעמים היה יוצא איתם ליערות או לשדות, והיה מחפש עד שהיה אומר, היום נלמד כאן. למה? כי באבן מסוימת ישנה נשמה שמגולגלת כבר הרבה שנים, והלילה נודע לי שהיא ממתינה לתיקון שלה, בואו נלמד כאן, והלימוד תורה שלנו יתקן את המקום, יזכך את המקום, וממילא גם אותה נשמה תתוקן. נשמה כשמגולגלת באבן, אבל דיברנו כבר בעבר, שגם לאבן העצמית יש נפש. בספר עץ חיים אומר הארי שאין דבר חומרי בעולם שאין לו רוחניות פנימית שמקיימת אותו. זה כלל ברזל. החומר הוא רק מעטפת, והמעטפת הזאת לא יכולה להתקיים אם אין לה רוחניות פנימית, כי המציאות של העולם זה לא החומר, החומר הוא דמיון, הוא אשליה של אלקטרונים שנעים ויוצרים מעטפת של אטום, אבל המציאות האמיתית של העולם זו הרוחניות הפנימית שיש בכל דבר. ואם אין רוחניות, אתה לא תמצא גם את המעטפת שבפנים, שמסביב. כי האמת הקיימת זה החלק הפנימי, שזו המציאות. הרי כל העולם נברא מהשתלשלות העולמות, שהבורא האציל יקום רוחני זך שנקרא, בתחילה זה עולם אק, אחר כך הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל מעבר מעולם לעולם זה השתלשלות, ככל שהאור הולך ומתרחק ממקורו, עובר דרך מסכים שונים, כך הולך ונעשה פחות זך, פחות רוחני, עד שהוא יתגשם ביקום החומרי שאנחנו רואים אותו בעינינו. כל המטרה של השתלשלות העולמות הייתה כדי להגיע למצב של חומר. כל החומר הוא בסך הכל אור מוגשם, אור שהתגשם. זה בעצם החומר שקיים בעולם. עכשיו בפיזיקה דנים כבר יותר מ-100 שנה, דנים מה זה בדיוק אור, ממה הוא מורכב, ממה הוא עשוי, מה זה חומר, מה ההבדל בין החומר לבין האור. אבל התשובה האמיתית היא שכל החומר מורכב מאור, שככל שהלך והתרחק ממקורו עבר דרך מסכים שונים, כך הלך והתגשם עד שנוצר כל החומר שאנחנו רואים אותו היום. אבל החומר עצמו הוא עדיין מעטפת לרוחניות הפנימית שנמצאת בפנים, והיא התהורה יותר והזכה יותר. באדם יש רבדים גבוהים, נפש, רוח, נשמה, דרגות גבוהות. בבעלי חיים יש נפש שהיא רדודה יותר מהנפש של האדם. בצומח יש נפש עוד יותר רדודה, יותר פשוטה. ובדומם גם יש נפש. מה שידוע היום, שגם בדומם יש אלקטרונים, יש תנועה, יש חיות פנימית, רק אנחנו מוגבלים בראייה, קוראים לו דומם, שהוא עומד דום, כי בעינינו אנחנו רואים אותו שהוא לא זז. אבל בפועל גם לדומם יש נפש. כשמתגלגלת נשמה של אדם בדומם, זה אומר שאותה נשמה נמצאת שם בתור אורחת, יודעת שאני נמצאת כאן עד הזמן של התיקון שלי. הארי עוד מסביר שארבע העונות שיש בשנה, הסתיו, החורף, האביב והקיץ, כל מעבר מעונה לעונה זה זמן שמבחינה רוחנית הנשמות המגולגלות עולות מדרגה לדרגה. לא כל, נניח אם נגזר על נשמה מסוימת להיות כך וכך שנים בדומם, אז היא תהיה בדומם את אותם השנים. אבל בסיום השנים האלה היא לא מיד עוברת לעולם הצומח ועולה דרגה, אלא צריכה להמתין לזמן של שינויי העונות בטבע, ואז גם היא יכולה, זה זמן מעבר. למשל באביב, הנשמות המגולגלות בעולם הצומח עולות לעולם החי. בברכת האילנות שקוראים בראש חודש ניסן, מברכים ברכת האילנות, זו ברכה מאוד חשובה, אבל יש בה גם תיקון, בין השאר, יש גם את התיקון הזה לנשמות המגולגלות שעולות מהצומח לחי. כל דבר בבריאה הוא מקביל לשני. יש את ארבע יסודות שזה מקביל לארבע העונות, והמעברים, אין דבר בעולם שהוא לא ממש חופף אחד לשני, כל הבריאה היא בעצם הרמונית מאוד ומחוברת כולה, רק אנחנו רואים את החלקיקים ולא תמיד מחברים את הכל, מה שבתורת הסוד הזוהר והאריזל ואחרים, שמבארים ומאירים את כל הדברים ומוכיחים אותם מהמציאות הקיימת על פי הדברים שכתובים בספרים. על כל פנים, מה שנוגע לענייננו, אדם שמברך על הצומח, אותו אדם, אותה נשמה מגולגלת, אף על פי שמצד התיקון שלה
הייתה צריכה להיות כך וכך שנים בצומח. ואחר כך לעבור לבעלי חיים ולהיות שם עוד מספר של שנים. ואחר כך לעבור לאדם, כשהוא ברך על הפרי ואכל אותו, מיד גרם לו לקפיצה מעולם הצומח, ומיד עבר למדבר. הוא לא צריך את השלב ביניים של להיות בעולם החי, ורק אז לעבור למדבר. הוא מיד תיקן אותו. מיד העלה אותו למעלה. יש כמה וכמה עדויות. בין השאר, הייתי באיזה תוכנית פעם בערוץ אחד, והראו שם איזה סרטון עם עדויות, ושמעתי אחר כך עוד הרבה עדויות כאלה, יש גם ספרים שכתבו את זה, אבל גם היום יש אנשים שמעידים על עדויות כאלה, על הופעה של בעל חיים במקום מסוים, והוא נצמד לאדם בלי שום הבנה, מה הוא רוצה ממנו? זה יכול להיות אוף, זה יכול להיות אחד הסיפורים הכי מצויים, מה שהיה גם שם בערוץ אחד, זה כלב מסוים, כלב שהוא בכלל לא מזהה אותו, והוא נצמד אליו, הולך לכל מקום, ממתין לו ליד הבית, הוא יוצא, הולך איתו בשקט, אבל מלווה אותו לכל מקום. יש כמה עדויות כאלה. בסיפור שהיה שם בערוץ אחד, אותו אדם מספר שכאשר הוא הגיע לאיזה תלמיד חכם גדול, שאמרו לו, תשאל מה המשמעות של הדברים. אז אמר לו שכנראה שבגלגול הקודם, בכלב הזה יש נשמה מגולגלת, שבגלגול הקודם הוא צייר אותך באיזה עניין, ואין לו מנוחה למעלה, לכן הוא מתגלגל באותו בעל חיים. והוא נצמד אליך עד שתגילו שאתה מוכה לו. אז תפנה אליו ותאמר לו שלוש פעמים, שלוש פעמים זה תמיד חיזוק לדבר, שאני אומר את הדברים מכל הלב, יש כמה מקומות שאומרים שחוזרים על דבר שלוש פעמים, להראות שזה חזק לחלוטין ולא מהשפה ולחוץ. תאמר לו שלוש פעמים, מחו לך, מחו לך, ככה שלוש פעמים. והוא כך עשה. העדות שלהם שם, שברגע שהוא סיים לומר בפעם השלישית, מחו לך, הכלב פשוט הסתובב, נפרד ממנו, הלך, חצה כביש ונהרג. נדרס על ידי רכב ומת במקום. ואנשים שמספרים, הם ממש מצטמררים באותה שעה. ממש רואים שזהו, הוא סיים את התיקון שלו, אולי צריך להיות שם יותר. יש כמה עדויות, דומות פחות או יותר לעניין הזה. אלה דברים שמי שמבין בהם, מבין גם את המשמעות של המעבר. אבל מה שנוגע לענייננו, כשאדם מברך על פרי מסוים שהוא אוכל, אם במידה, לא בכל פרי יש נשמה מגולגלת, אבל אם אצלו בפרי שהוא אכל בדיוק הייתה נשמה מגולגלת, הוא מיד מתקן אותה ומעלה אותה לדרגה מאוד גבוהה. כמובן שלא, זה לא מזיק, זה שהוא אכל פרי עם נשמה מגולגלת, אבל לנשמה עצמה זה תיקון גדול, ומקבל על זה שפע גדול, שכר גדול מלמעלה. הרבה מהמתחזקים היום שואלים, מה מברכים? הכל נראה להם כל כך מבולבל, יש כל כך הרבה מאכלים, איך אפשר לדעת מה מברכים על כל דבר? יש למעשה את חמשת הברכות המרכזיות, שהראשי תיבות שלהם הוא מגע אש, מזונות, גפן, עץ, אדמה, שהכל. כדאי לזכור את זה, מגע אש. הסדר הזה גם מלמד את סדר העדיפויות בברכות. אם יש לפנינו כמה דברי מאכל על השולחן, יש עוגיות ויש פירות ויש ירקות, ורוצים לאכול. פיצוחים שונים. מה להעדיף ראשון? הולכים לפי הסדר הזה של מגע אש. מזונות, גפן, עץ, כלומר בורא פרי העץ, אדמה ושהכל. כשמתבוננים בנוסח של הברכה, קל מאוד את רוב המאכלים לשייך לאחת המשפחות האלה. יש את ברכת המוציא שהיא נעלית מכל המגע אש, לכן היא גם לא נמצאת ברשימה. אבל המוציא זו ברכה ייחודית, המוציא לחם מן הארץ, אדם שאוכל לחם, שאין בו טעם של מתיקות, אלא הוא לחם, עולה לדרגה של המוציא לחם מן הארץ, וזה רק מחמשת מיני דגן. כלומר, מחיטה, שעורה, כוסמת, שיפון ושיבולת שואל. אלה חמשת מיני דגן, שאם עושים מהם לחם, מברכים עליהם, המוציא לחם מן הארץ. אם עושים לחם מאורז למשל, ברכתו שהכל, או מקמח תפוחי אדמה, ברכתו שהכל. אבל אם עושים לחם מחמשת מיני דגן, ברכתם המוציא לחם מן הארץ. היום משתמשים במילה דגנים גם לדברים אחרים בעברית המודרנית, אבל זה לא נכון. בהלכה, ההגדרה הנכונה, חמשת מיני דגן, אלא חמשת הדברים שהזכרנו. חיטה, שעורה, כוסמת, שיפון ושיבולת שועל. לאחר מכן יש את ברכת מזונות. המוציא הרי, כשמברכים המוציא על האוכל, על הלחם, הוא פותר את כל המאכלים האחרים שנאכלים יחד עם הלחם. אני לא צריך לברך על דברים נוספים בסעודה, שבדרך כלל אוכלים אותם יחד עם הלחם. אם בסוף הסעודה יש כינוח, למשל מביאים פרי מסוים, אז על הפרי כן צריך לברך, כי אין דרך לאכול אותו עם הלחם.
אבל כל דבר שדרכו ללפת את הפת, לא מברכים עליו. למשל, אם נוטלים ידיים, מברכים המוציא לחם מן הארץ על הלחם, לא צריך לברך אחר כך על המרק ועל האורז ועל הבשר וכל הדברים האחרים, כי הלחם פתר את הכל. אז הוא ייחודי, חשוב לכשעצמו. אבל מלבד הלחם שברכתו המוציא לחם מן הארץ, ונוסח הברכה, ברוך אתה השם, כן, אומר את שם השם, מלשון אדנות, אלוקנו, עם ה' מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. מלבד הלחם הזה, יש לנו את הדברים האחרים, עם משפחות, משפחות. במזונות נכלל כל מה ששייך לעוגות, עוגיות, דברים שהם גם עשויים מחמשת מיני דגן, אבל יש בעמדה טעם או של מתיקות או מליחות או טעמים אחרים. אדם שהכין בצק, ובבצק הזה מעורבבים דברים אחרים, כמו למשל צימוקים, אגוזים וכדומה, הוא עובר לברכת מזונות. לא מברכים עליו יותר ומוציא לחם מן הארץ. יש שלושה שינויים בבצק שיכולים להפוך את אותו בצק מהמוציא למזונות. זה נקרא בלשון חזל בתלמוד, פת הבאה בכסנין. מה פירוש בכסנין? כמה אפשרויות, יש כמה דעות בראשונים וכולם נפסקו להלכה. או מלשון כיסים, כלומר שהבצק הזה ממולא במשהו, או שעשו ממנו כיסים ומילאו אותו, או שלקחו אפילו בצק של לחם, בצק רגיל של לחם, אבל לאחר שהאישה רדדה את, את הבצק הזה, מרחה עליו שוקולד או כל מיני דברים אחרים וגלגלה, הרי זה נקרא פת הבאה בכסנין שברכתו מזונות, אף על פי שהבצק הוא בצק של לחם רגיל, אבל המילוי הזה משנה לו את הברכה לברכת מזונות. או פת הבאה בכסנין, פת שהיא נקססת, כמו למשל המצות של פסח. המצות של פסח, אמנם בפסח מברכים המוציא לחם מן הארץ, כי זה הלחם שיש לנו בפסח. אבל במשך כל השנה, לדעת הרבה פוסקים, על המצות מברכים בורא מיני מזונות. למה? כי זה נקסס. וכן הלאה, כל המיני מזונות שכשאוכלים אותם מרגישים שהם יבשים וכוססים אותם, כלומר באפייה הם נעשו יבשים, לא שהתייבשו עם הזמן. ברכתם בורא מיני מזונות. או שבבצק עצמו ירבבו כל מיני חומרים אחרים. כמויות של סוכר, של שמן, ביצים, מלח, דברים ששינו את הטעם של הבצק, שכשאוכלים מרגישים שאין לזה טעם של לחם, אלא טעם של עוגה, בין עוגה מלוכה, בין עוגה מתוקה, מברכים על אותו בצק לאחר האפייה, בורא מיני מזונות. אחרי המזונות יש לנו את ברכת הגפן, מגע, אש, מזונות, גפן. פרי הענבים ששחטו אותו עולה דרגה. כל זמן שהוא פרי, מברכים עליו בורא פרי העץ. הענב מברכים עליו בורא פרי העץ. אבל אחר ששחטו אותו, בין אם היין תסס, בין אם הוא לא תסס, מיץ ענבים, ינות, כל זה עולה לדרגה של בורא פרי הגפן, מכיוון שיש שבח מיוחד ליין שהוא משמח לבב אנוש. כמובן שצריך לדעת לצרוך אותו במידה, אבל יש ביין את המעלה שהוא משמח לבב אנוש, לכן יש לו ברכה מיוחדת, בורא פרי הגפן. העין, מגע, עץ, כל מה שצומח על העץ. תפוזים, אשכוליות, תפוחים, כל מה שצומח על העץ, ברכתו, בורא פרי העץ. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פרי העץ. אחר כך יש לנו את ברכת האדמה, דרגה נמוכה יותר. העץ הוא יותר ייחודי, העץ גם יוצא מהאדמה, אבל הוא ייחודי, יש לו את הברכה שלו. לעומת זאת, כל מה שצומח מהאדמה ולא צומח על גבי עצים, מברכים עליו בורא פרי האדמה. כל משפחת הירקות, עגבניות, מלפפונים, ירק וכדומה, ברכתו בורא פרי האדמה. בננה, היא אמנם נראית כמו עץ, אבל מברכים עליה בורא פרי האדמה, כי זה פרי של אדמה, רק יש לו איזה התרוממות, התנשאות כזו. אבל בסך הכל הגזע עצמו מתחלף. לא כמו העץ של התפוזים, שהוא נשאר שנים רבות ומוציא תפוזים. הגזע של הבננה מתחלף, לכן ברכתו בורא פרי האדמה. ובסוף יש לנו את ברכת שהכל. שהכל נהיה בדברו, כל הדברים שהם לא צומחים מהאדמה ולא מהעץ, כמו למשל בשר, ביצים וכדומה, ברכתם שהכל נהיה בדברו. מה קורה באדם שנקלע למאכל מסוים שהוא לא יודע מה מברכים עליו? ואין לו את מי לשאול, יכול לברך שהכל נהיה בדברו. כמובן צריך לעשות כל מאמץ, ללמוד את ההלכות, להיות בקי בהם, אבל באופן שיש לו ספק בדבר,
או אם יש למשל מחלוקת בהלכה, ויש ספק מה מברכים על הדבר, האם שהכל או אדמה, שהכל או מזונות, מברכים שהכל. למה? שהכל פותר הכל. שהכל נהיה בדברו, בעצם במילים האלה אתה אומר, שהכל נהיה בדברו של האלוקים. אז גם הדבר הזה. אבל אם תיקח דבר שברכתו שהכל, ותברך עליו בורא פרי האדמה, הרי זה שקר, הברכה לא נכונה, זה לא יצא מהאדמה, איך אתה מברך בורא פרי האדמה? אבל שהכל נהיה בדברו, יש לנו את הכלל של שהכל פותר הכל, אבל כמובן, לא לכתחילה, רק במקומות שיש בעיה. אבל לכתחילה, תפקידו של כל אדם, ללמוד את ההלכות, לשבת בשיעורים, לקנות ספרים, להיות בקי בפרטי הדינים של המאכלים השונים, כדי לדעת להיכן לשייך כל דבר. מה קורה באדם שלקח אגס, ובמקום לברך עליו בורא פרי העץ, ברך עליו בורא פרי האדמה. יצא ידי חובה, לא צריך לחזור ולברך ברכה אחרת. למה? כי הוא לא שיקר בברכה. הברכה נכונה. גם האגס הזה יצא מהאדמה. לכן, אמנם לכתחילה צריך לתת לו את הברכה המיוחדת לו, שזוהי ברכת בורא פרי העץ, אבל בדיעבד, אם כבר ברך בורא פרי האדמה, יצא ידי חובה, כי סך הכל הברכה הזו נכונה. אבל אדם שלקח מלפפון וברך עליו בורא פרי העץ, לא יצא ידי חובה. חייב לחזור ולברך שוב את ברכת בורא פרי האדמה מתחילת הברכה, ברוך אתה השם, נוסח הברכה, בורא פרי האדמה. למה? מכיוון שזה שקר. איך אתה יכול לומר על מלפפון, בורא פרי העץ? הוא לא צומח על עצים. כלומר, הכלל הוא כך. גם אדם שלא ברך את הברכה הנכונה, אבל הוא אמר ברכה שהיא נכונה לכשעצמה, כמו שהכל נהיה בדברו על כל דבר, יצא ידי חובה, כי המילים האלה נכונות. אבל אם הברכה שהוא ברך היא ברכה שקרית, היא לא נכונה, חייב לחזור שוב ולברך ברכה אחרת שהיא תהיה נכונה ומדויקת יותר. זה במה שנוגע לברכות לפני שאוכלים. מה קורה לאחר שאוכלים, כשאדם סיים לאכול? בזה תלוי כמה הוא אכל. אם הוא אכל פחות מכזית, כלומר פחות מ-27 גרם, שיעור של פרי זית גדול, כמו שהיה בימים ההם, זה נקרא כזית, כמו זית, שהיום משארים את זה ב-27 גרם בערך. אם אכל פחות מזה, לא צריך לברך ברכה אחרונה. כי אין לזה חשיבות. לאכילה פחותה מכזית אין חשיבות. לכן אין ברכה אחרונה. סיים לאכול, הולך. ולא משנה מה אם הוא אכל. גם אם הוא אכל לחם פחות מכזית, לא מברך ברכה אחרונה. אבל אם אכל יותר מכזית, בזה תלוי מה הוא אכל. על רוב הדברים מברך בורא נפשות. בכל סידור תפילה יש בנוסח של הברכות, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא נפשות רבות, שברא הרבה נפשות בעולם, וחסרונם על כל מה שבראת, להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי העולמים. זה הנוסח של ברכת בורא נפשות, שאפשר לראות בכל סידור. אבל אם הוא אכל אחד משבעת המינים שהשתבחה בהם ארץ ישראל, וזה דבר מפירות העץ, כמו למשל ענבים, זיתים, תאנים, רימונים, אלה מתוך שבעת המינים שהשתבחה בהם ארץ ישראל, ואכל כזית, לא מברך בורא נפשות, אלא מברך ברכת מעין שלוש, שבכל סידור תפילה אפשר לראות את הנוסח על העץ ועל פרי העץ וכו'. ואם אכל לחם בשיעור כזית, מברך ברכת המזון, אפילו שהוא לא סבא. אם הוא סבא מהלחם, הברכה יותר מעודרת, כי בתורה כתוב, ואכלת וסבאת וברכת את השם אלוקיך. אם אכל מהלחם וסבא, הברכה בדרגה יותר גבוהה, כי הוא מקיים ממש מצוות עשה מהתורה, ואכלת וסבאת וברכת את השם אלוקיך. אבל אפילו אם הוא לא סבא, אם אכל כזית, כבר מתחייב בברכת המזון, בנוסח המפורסם שנמצא בכל סידור תפילה. שזה חשוב שאדם ירגיל את עצמו, גם מביא לעצמו שפע גדול. נעבור כעת לנוסח של הברכה, לשאלה ששאלנו בתחילת הדברים, מדוע אנחנו מתחילים בלשון נוכח, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, ומסיימים בלשון נסתר, שהכל נהיה בדברו. היו צריכים לומר שהכל נהיה בדברך. למה עוברים ללשון נסתר? יש על זה כמה תשובות. תשובה ברובד הפשוט ותשובה ברובד העמוק יותר. ברובד הפשט, כידוע, האדם לא רואה את הבורא שברא את העולם. לעמוד בפניו ולומר את כל הברכה בלשון נסתר, ברוך הוא השם, כן, בלשון נסתר, ולא אתה. אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, ניסוח כזה של ברכה, הייתה מביאה את האדם לתחושה שכאילו הוא מדבר עם האוויר. הוא לא מרגיש עם מי הוא מדבר, כי באמת הוא לא רואה את האלוקים. ואגב, נציין
לאותם ששואלים, למה אדם לא רואה את האלוקים? הרי אם היו רואים אותו, היה הרבה יותר קל להאמין. התשובה היא, לא רק שאין שאלה למה האדם לא רואה את האלוקים, אלא הגיוני שאדם לא יוכל לראות אותו. כי אנחנו כולנו בני אדם, נקרא לזה, כולנו שייכים למחלקת הנבראים, בני אדם, בעלי חיים, כל החומרים שקיימים, אנחנו שייכים למחלקת הנבראים. יש בורא ויש נבראים. במחלקת הנבראים אנחנו משדרים על אותו תדר. אנחנו באותו גל, אז אני קולט אותך, אתה קולט אותי. אנחנו שייכים לאותה מחלקה. אבל שהאדם יראה את מי שברא אותו, אתה בכלל לא במחלקה שלו, אם אפשר לקרוא לזה כך. איפה האדם ואיפה האלוקים? איך האדם יוכל לראות את האלוקים? האדם נמצא בתדר מאוד נמוך, מכדי שיוכל לקלוט את האלוקים. בפרט כשהוא בתוך גוף, מאוד מוגבל בראייה שלו. לא יראני האדם וחי, כתוב בפסוק. גם לאחר שהוא עוזב את העולם, זוכה לגילויים מסוימים, אבל ודאי שלא עד הסוף בעוצמות ובממדים האמיתיים של מציאות האלוקים. לא יראני האדם וחי, כך נאמר בתורה. דבר שהוא גם הגיוני. כשמסתכלים על הדברים במבט פשוט, הגיוני שזה כך, שהאדם לא יכול לראות את מי שברא אותו. אז איך אתה יודע שהוא קיים? ראשית, מתוך הבריאה, האדם רואה את הבורא. עצם העובדה שהאדם רואה את פלאי הבריאה, כל ספר טבע, אפשר לראות בחוש, דבר כזה לא יכול להיות במקרה. גוף האדם, מערכת החיסון, כל הפרטים המאוד מדויקים ונפלאים שיש לאדם בגוף, כל דבר מתוכנן, אפילו דברים שנוגעים לנוחות של האדם, הכל כל כך מסודר ומדויק, שברור שבלי שמישהו יתכנן, דבר כזה לא היה נוצר במקרה. שנית, לאחר שלומדים את מנגנון ההוכחות לתורה מן השמיים, של כך הרצאות שלמות, מנגנוני הוכחה של הנבואות שבתנך, המדע המדעי שבתנך, הצפנים שבתנך, לאחר שהאדם לומד את מנגנוני ההוכחה שנמצאים בתנך, ומתוך כך אתה יודע שתורה מן השמיים, שלא ייתכן שבן אדם בשר ודם יכול ליצור יצירה כזו עם כל הממדים והפרטים שנמצאים, מתוך התורה אתה גם יכול לדעת שיש בורא. כי אם הספר הזה נכתב על ידי כוח עליון, ויש לך הוכחות ברורות על כך שיש כוח עליון שכתב את הספר, אתה לא יודע מי הוא אותו כוח, אבל הוא מספר לך על עצמו. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הוא אומר, תדע לך, אני זה שבראתי את העולם. וקוראים לי כך וכך, ועשיתי כך וכך, והמטרה שלי בבריאה היא שתעשה כך וכך. הוא נותן לך את כל ה... אז ממילא, מתוך התורה אתה גם יודע מי הוא הבורא. כלומר, להכיר את הבורא יש שני מסלולים. המסלול האחד הוא להתבונן בפלאי הבריאה, כשאדם רואה את היופי של הבריאה, את הסדר שבבריאה, והוא מגיע למסקנה שדבר כזה לא ייתכן שהוא נעשה במקרה. האבולוציה היא מילה יפה, ברירה טבעית, התפתחות, מה שמתאים שרד, כל אלה מילים יפות. אבל מילה יפה היא לא הסבר. לתת שמות, כמה שהשמות יהיו מרשימים, שם זה לא הסבר, מתן שם הוא מתן שם. אבל מה ההסבר? מה ההיגיון שמסתתר מאחורי? מה זה אבולוציה? מה זה ברירה? הטבע יש לו שכל? מי זה הטבע הזה? צריך מישהו שיחשוב ויתכנן ויסדר את הדברים. אתה לא יכול לומר במקרה יצא שמה שהתפתח במיליוני שנים, אז... אבל מה פתאום זה גרם לו לזוז הלאה? מה יצר את מה? איך ייתכן בכלל שהשיניים התפתחו בדיוק בפה? איך הם ידעו שצריכים אותם שם? למה לא במקום אחר? המנגנון של הראייה, אפילו דרווין, שהוא בעצם מפיץ את האבולוציה, יש עד היום מכתב שהוא כתב לידיד, והוא כותב לו שם, שהעין מעבירה בצמרמורת קרה, כך הוא כותב לו, כי היא יכולה להפריך את כל התיאוריה שלי. הוא אומר שהמבנה של העין הוא כל כך מורכב עד שהעין יכולה להפריך את כל האבולוציה, רק העין. וצריך לזכור שכשדרווין כתב את הדברים לפני 120 שנה, עדיין המדע לא ידע מה באמת יש בעין. ידעו שזו מערכת מתוחכמת, אבל שיש 127 מיליון חיישנים, יש תאי צבע, יש חיישנים של שחור לבן, מערכות מדהימות, זה נדלק, זה כזה. ברור שמישהו תכנן את זה. יש גם בעלי חיים שונים שיש בהם חלקים שחלק אחד לא יכל להתפתח לפני החלק השני. היה חייב הכל להיווצר ביחד. אז אי אפשר לומר שזה המון הפרחות שיש לאבולוציה, שאין את כל חלקי הביניים, את צורות הביניים שהוא צריכות להיות. כל אדם שמתבונן בדברים והוא בר דעת, ולא נגוע, יש בעיה גדולה שהרבה אנשים נגועים בנגיעות אישיות, פשוט משוחדים. הוא משוחד ואפילו לא מרגיש שהוא משוחד. הוא מרגיש שהוא פרופסור. והוא אובייקטיבי, כך הוא מרגיש. והוא לא יודע שאף על פי שיש לו תואר של פרופסור, יש לו גם תאוות ויש לו יצרים. והוא יודע שאם אין אבולוציה ויש בורא לעולם, כמו שכתוב בתנך,
זה אומר שאני צריך להשתנות בדפוסי ההתנהגות שלי, אני צריך לעשות את רצון האלוקים, מה שהוא כותב בתנך. אבל יש לו את היצרים שלו, הוא לא רוצה לוותר על ההרגלים, אז הוא מעדיף לומר, אתה יודע מה, בוא ניתקע באבולוציה ונאמר שאין בורא לעולם, והוא לא שם לב שהוא משוחד, הוא מרגיש שהוא אובייקטיבי, והוא בכלל לא אובייקטיבי. אגב, חשוב לציין כמה חז"ל חשדו בעצמם שאולי אני משוחד באיזה דבר. לא כמו שמעתי ששופט אחד שהתברר שרעייתו, יש לה מניות באיזה חברה שהוא היה צריך לשפוט ולדון באותו עניין, וכשאמרו לו, אולי תפסול את עצמך, הרי אתה משוחד. אשתך, יש לה קשר למפעל הזה. תשובתו הייתה, אני מספיק אובייקטיבי, כדי לא לערב את הנגיעות שלי במה שלאשתי יש המניות, הרי אשתו תרוויח או תפסיד על פי הפסיקה שהוא ייתן. הוא אומר, אני מרגיש שאני מספיק אובייקטיבי, והוא לא פסל את עצמו. בחז"ל אין דבר כזה, כמו השופטים שלפעמים, גם היום יש אנשים הגונים, אבל בזמנם פשוט מדהים לראות כמה היו נזהרים. הגמרא מספרת על אחד האמוראים שנכנס לאולם של בית הדין כדי לדון. מור זוטרה, כשנכנס לבית הדין, הרגיש איזו נגיעה בכתף. הוא הסתכל וראה שאחד הנוכחים, כמובן כולם עמדו לכבודו כשהוא נכנס, אבל אחד הנוכחים הוריד לו נוצה מהכתף. שאל אותו הרב, מה אתה עושה כאן? אמר לו, אני בתור, יש לי משפט לפניך עוד מעט. אמר לו, פסיל נלך לדינה, אני פסול מלדון אותך. אני אסדר לך מישהו אחר, הרכב אחר, ששופטים אחרים, דיינים אחרים ידונו אותך. אני פסול מלדון אותך. למה? בסך הכל הוריד לו נוצה מהכתף, אבל הוא כבר חשד בעצמו, אולי אני כעת אהיה נגוע ואפסוק את הדין לטובתו, יותר מאשר לטובתו של מי שבאמת אמור לצאת צודק, אף על פי שהוא לא יודע את הסיפור, אבל עד כדי כך, חשדו בעצמם ורצו להיות אובייקטיביים לחלוטין. התורה אומרת כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. אז כמובן שהכי קל לומר, אין אלוקים, תעשה מה שאתה רוצה. ואדם אובייקטיבי, אדם ישר, צריך יותר לבדוק את האמת. לאחר שאדם יודע שיש בורא לעולם, עדיין מבחינה רגשית יש לו את המחסום הזה שהוא לא רואה. כבר הזכרנו קודם שהגיוני שאדם לא יראה את האלוקים. לכן חז"ל תקנו בנוסח הברכה לברך בלשון נוכח. ברוך אתה השם. למה? כדי שכל אדם שמברך ידע, אני כעת נמצא לפני הקדוש ברוך הוא. שהוא מלוא כל הארץ כבודו. נמצא בכל מקום. הוא לא אדם שאם נמצא פה לא נמצא שם. הוא לא חומר. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. אז כדי שנהיה מודעים ומוחדרים בתחושה הזו בשעת הברכה, תקנו לנו לומר, ברוך אתה השם. אז למה הברכה לא מסתיימת במילים שהכל נהיה בדברך? תמשיך לדבר בלשון נוכח, למה עוברים ללשון נסתר שהכל נהיה בדברו? התשובה היא, אפילו אצל בני אדם, בשר ודם מקובל, שאדם שמדבר עם מלך, אדם שמדבר עם נשיא מדינה, עם שופט, כל אדם נכבד, לא פונים אליו בלשון נוכח, אתה. אם לא כבודו, אדוני אמר, בלשון נסתר, כאילו שהוא לא פה, אמר. למה? כי זה מכובד יותר. לא פונים לאדם נכבד בלשון נוכח ואומרים לו אתה. אז ודאי כשמדברים עם אלוקים, לא כל כך דרך ארץ לומר לו אתה. שהכל נהיה בדברך, או חבר שלך, אתה עומד מולו, מדבר איתו. אז מצד אחד לא רואים אותו, תקנו לנו בלשון נוכח. ברוך אתה השם, כדי שכל אדם מיד בתחילת הברכה ירגיש, אני ניצב לפני בורא עולם. ואני אומר, אתה מקור הברכות שהכל נהיה בדברך. אבל לא שייך לסיים בניסוח כזה של בדברך. אלא שהכל נהיה בדברו. כדי שתזכור אחרי הכל שיש יחס של כבוד כשאתה מדבר עם בורא עולם, לדעת לדבר איתו בלשון נסתר, אפילו עם בני אדם מכובדים, אתה לא מדבר בלשון של נוכח בצורה כזו. זה ההסבר הפשוט. המקובלים מסבירים הסבר יותר עמוק, מדוע זה מתחיל בלשון נוכח ומסתיים בלשון נסתר. זה נושא קצת מורכב, אני אומר אותו בקצרה, הרב חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים הרחיב יותר בדברים. כשאנחנו אומרים ברוך אתה השם, עם שם השם, כל מי שמסתכל בסידור רואה ששם השם הוא לא כתוב בלשון אדנות. אנחנו אומרים בלשון של אדון, נכון? כך אומרים את הנוסח. רק לא מזכירים את זה בפירוש, שלא להזכיר שם שמיים לבטלה, אם לא בשעת הצורך, כמו בזמן פסוק או בזמן ברכה. כשאומרים ברוך אתה השם, איך כותבים את שם השם? יוד, אחר כך ה', ו' ובסוף ה'. נכון? זה שם השם, שם הוויה. ואחר כך יש את המילה אלוקנו, שזה מלשון אלוקים.
מה פשר השמות השונים האלה שיש לבורא העולם בתנ"ך? בכמה מקומות רואים שיש שמות שונים. נקרא כאן את דברי נפש החיים, ומביא ראשית את דברי המדרש. המדרש אומר כך, כשמשה רבנו מבשר לעם ישראל שבורא העולם שלח אותו, באותה שעה היה מבקש משה שיודיעו הקדוש ברוך הוא את השם הגדול. משה מבקש מהקדוש ברוך הוא, תגלה לי את השם, אתה בורא עולם, אבל איך אתה נקרא? למה חשוב לו לדעת את השם? ידוע ששם מבטא מהות, אז על פי השם הוא ידע משהו מדרכי ההנהגה של האלוקים. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, שמי אתה מבקש לדע? לפי מעשי אני נקרא. כלומר, כל השמות שאתם בני האדם מכירים אותי, הכל ביחס למעשים שאני מתנהג איתכם, עם בני האדם. פעמים אני נקרא באל שדי, בצבאות או באלוקים או בהוויה. הוויה זה שם השם של יהוד אחר כך, מה שהזכרנו קודם, שם הוויה. מתי כך ומתי כך? כשאני דן את הבריות, ממש המדרש הזה מאוד יסודי, לדעת כל מקום שבתנ"ך יש את שם השם עם הבדל מסוים, מדוע ההבדל הזה קיים. כשאני דן את הבריות, אני נקרא אלוקים. פירוש המילה אלוקים, מה זה אל בעברית? אל פירושו כוח. למשל, האייל הוא בעל עוצמה, הוא נוגח עם הקרניים, לכן הוא נקרא אייל. אל פירושו כוח. אז למה בלשון רבים? כמו בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. למה לשון רבים? מה הוא רק אחד? פירוש המילה, בעל כל הכוחות, שכל הכוחות נמצאים אצלו. לכן בלשון רבים. אז בכל מקום שיש לנו את שם אלוקים בתנ"ך, זה לשון של דין, שיש פה עכשיו חוזק וכוח ועוצמה. וכשאני עושה מלחמה ברשעים, אני נקרא צבאות, מלשון צבא, כשנלחם ומכה את הרשעים. וכשאני תולה חטאיו של אדם, כלומר, אף על פי שעל פי מצד מידת הדין, הייתי אמור להעניש ולהקות, אבל אני תולה חטאיו, כמו שתלוי באוויר, אני משאיר את החטא וממתין בסבלנות. מפעיל את הנהגת ערך אפיים, שאולי האדם הזה ישתנה, אולי בשלב מסוים הוא יתקן את דרכיו. כשאני תולה חטאיו של אדם, אני נקרא אל שדי, שזה לשון מעצור, לשון די. כמו למשל, המדרש במקום אחר אומר, אני אל שדי, שאמרתי לעולמי די. כשהעולם נברא, הוא התחיל להתפשט ולהתפשט ולהתרחב מאבן השתייה. הלך והתרחב, מדובר על כדור הארץ, כן? עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא די, תפסיק להתפתח, תעצור בגודל הזה. במדרש לא כתוב למה האלוקים עצר את כדור הארץ בגודל הזה. מה היה רע אם כדור הארץ היה גדול יותר או קטן יותר? רק כתוב, אני אל שדי שאמרתי לעולמי די, כלומר אומרים חז"ל, תדע לך שהמידה של העולם היא לא במקרה. אלא העולם מתפתח עד שהקדוש ברוך אומר לו, תעצור כאן, אל תתרחב יותר. היום בעולם המדע מבינים, אם כדור הארץ היה גדל יותר, ניקח לעצמנו למשל את כוכב צדק. כל כוח המשיכה של כל כוכב הוא ביחס ישיר לגודל של הכוכב. כדור הארץ גדול פי 6 מהירח. כוח המשיכה של כדור הארץ הוא גם פי 6 מהירח. אדם שישקל בירח וישקל כאן, יתברר שפה הוא שוקל פי 6. כל המשקל הוא על פי הלחץ של כוח המשיכה. אתה עומד על המשקל, כדור הארץ מושך אותך, ועל פי זה אתה לוחץ שם על המערכת של המשקל ורואים כמה אתה שוקל. מי שישקל בירח, הרבה פחות. כוכב צדק שהוא כוכב ענק, אם ינסה אדם לצעוד על כוכב צדק, נעזוב את הטמפרטורה והתנאים האחרים. אבל כוח המשיכה שלו כזה אדיר עד שהוא כמו מגנט. אדם שיעמוד על כוכב צדק לא יוכל להרים את הרגל, הוא פשוט יצמד למקום. כדור הארץ נמצא בגודל כזה שכוח המשיכה מותאם ביותר לפעילות של בני אדם. אם הוא היה קטן יותר כמו הירח, הרי בירח רואים שם תנועה קלה, הוא עף באוויר ועד שהוא נוחת לאט לאט, כי כוח המשיכה לא חזק, תנסה לתקן שעונים או פרטים קטנים, יהיה לך מאוד קשה להתמודד, כי כל מכה אין כוח משיכה. לעומת זאת, אם כדור הארץ היה גדול, היו צריכים מנוף כדי להרים את הרגל ולצעוד צעד נוסף. כדור הארץ בגודל הכי מתאים לאדם, שיוכל ללכת בכלילות, יוכל לתפקד כמו שצריך. זאת אומרת, את המעצור של ההתפתחות של העולם,
זה באל שדאי. אני אל שדאי שאמרתי לעולמי די. כוח המעצור שהקדוש ברוך הוא מפעיל בעולם, זה נקרא אל שדאי. לכן גם כאן הוא אומר, כשאני תולך את האב של אדם, שאני לא מעניש, אלא נוקט הנהגה של ערך אפיים, אני נקרא אל שדאי. אל מלשון כוח, כי צריך כביכול, נגד מידת הדין, צריך גם להפעיל כוח. הדין מול הדין, לעצור את ה... אבל שדאי, לעצור. מלשון די. וכשאני מרחם על עולמי, אני נקרא הוויה. הוויה, שם הוויה, יוד אחר כך ה, וו וה, אלה ארבע אותיות שפועלים את מידת הרחמים בעולם. בכל מקום שכתוב שם הוויה, זה מידת הרחמים. יש למשל פסוק מפורסם בתנך, שעם ישראל כשראה את אליהו בהר הקרמל, שאש יורדת למזבח, כמו שמסופר בנביאים, מה צעק כל העם? השם הוא האלוקים. השם זה שם הוויה, הוא האלוקים. לא לחינם תפסו את המילים האלה. כי בזה גם נרמז, שם השם, שזה מידת הרחמים, הוא האלוקים. כשאתה רואה דין בעולם, אתה רואה סבל בעולם, ואתה לא מבין למה האלוקים עושה לי את זה, תדע לך שבתוך הסבל הזה מסתתר רחמים. גם השם הוא האלוקים. זאת אומרת, גם כשאתה רואה את האלוקים, יש שם את מידת הרחמים. שזה, כי זה לטובתו של האדם, גם האיסורים שהאלוקים, רק הוא כביכול, כמו שאבא צריך לקחת את הבן לניתוח, עם כל הרחמים שבו, הוא עוטף את עצמו כביכול בדין ובאכזריות אפילו, כך זה נראה, מחזיק חזק את היד של הילד, והרופאים מטפלים לו ביד גם כשהילד צועק. מי שעומד מהצד יכול להגיד איזו אכזריות, איזה לב יש לאבא הזה. אבל אבא יודע, אחרי שהילד לא שמע בקולי ונפצע ועלול להגיע לנמק בכל היד, חייבים כעת לעשות לו את התפרים הנדרשים, צריכים לעזור לו לטובתו. אני בוכה יחד איתו, למה הוא לא שמע בקולי והגיע למצב כזה. אבל אחרי שהוא הגיע, אולי אני מכאיב לו, אבל זה לטובתו. זה בעצם היסוד של השם הוא האלוקים. בהמשך, מסביר כאן הרב חיים מוולוז'ין, שכאשר אנחנו אומרים ברוך אתה השם, שזה שם הוויה, הכתיבה היה הווה ויהיה, נכון שם הוויה יש בו את אותיות, פעמיים ה' וי' זה היה, יש שם פעמיים ה' וו' הווה, וסך הכל של המילה מלשון עתיד, שהוא יהיה תמיד, שזה מבטא את היה הווה ויהיה של האלוקים. אבל הקריאה מלשון אדנות, אנחנו לא מקריאים את זה בלשון היה הווה ויהיה, אלא קוראים מלשון אדנות, שהקדוש ברוך הוא האדון של העולם, ברוך אתה, שם השם, האדון של העולם. אלוקנו, האלוקים שלנו, כלומר שלך יש את כל הכוחות שיש בעולם, וממילא אתה הוא זה שעשית את הכל, בראת את הכל, שהכל נהיה בדברו. כאן אומר רב חיים וולוז'ין, שבתחילת הברכה אנחנו מייחסים את הניסוח, לדרך הנסתרת שהאלוקים נסתר מאיתנו, ואנחנו לא מכירים את מה שמסתתר מאחורי. אנחנו מכירים אותו רק מצורת ההתנהגות שלו איתנו, רק מצורת ההתגלות שלו, מה שאנחנו רואים את דרכי ההנהגה של השמות השונים. אז מתחילים בלשון נוכח, ברוך אתה השם, על פי מה שאתה מתגלה אלינו, אבל יודעים שהכל נהיה בדברו, שיש את הדברים הנסתרים ששייכים יותר לעולמות הרוחניים יותר, שאין לנו שום תפיסה ושום אחיזה במה שנוגע למהות האלוקים בעצמו, ולדברים הרבה יותר גבוהים מתפיסת בן אדם. הוא כאן מרחיב את הדברים על פי הקבלה, מבית אחר. אבל מה שנוגע לדברים הפשוטים שדיברנו קודם, על פי פשטם של דברים, זה נועד להעביר מסר לאדם, שיתחיל לדבר עם האלוקים בלשון ברוך אתה, כדי שתזכור שהקדוש ברוך הוא נמצא פה, גם אם אתה לא רואה אותו, אבל יחד עם זאת תזכור שאתה צריך לכבד, שהכל נהיה בדברו, שאתה רואה אותו רק בהבנה שאתה יודע שהוא קיים, אבל הוא לא חבר שלך. כמו שמדברים עם אדם נכבד בלשון נסתר, גם כאן מדברים עם האלוקים בלשון נסתר. בתוך דבריו כאן הוא מביא ראיה מעניינת, שפירוש המילה ברוך אתה השם, אין הכוונה שהאדם מאחל כביכול משהו לאלוקים. הוא מביא סיפור מאוד מעניין שמופיע בתלמוד, סיפור שגם הולחן ועשו ממנו שיר. במבט ראשון המעשה הזה נראה תמוע מאוד. הגמרא מספרת מסכת ברכות, תניה זה ברייתא שנכתבה לפני קרוב ל-2000 שנה. אמר רבי ישמעאל בן אלישע. רבי ישמעאל בן אלישע היה כהן גדול, היה אחד מעשרת הרוגי מלכות, היה זוכה לגילויים עצומים, גם כשנגזר עליהם למות, הוא אמר שהוא יעלה למעלה כדי לבדוק האם הגזרה הזו סופית, אם יש מה לתקן, וחזר ואמר לכל חבריו,
שצריכים לקבל את הדין באהבה, בדרגות רוחניות מאוד גבוהות. והוא היה כהן גדול בזמן בית המקדש, בתקופתו של רבי עקיבא לקראת חורבן בית שני. הוא אומר, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים. בבית המקדש שבירושלים היו דרגות שונות, היה מקום שרק לישראלים מותר להיכנס, היה מקום פנימי יותר שהכהנים, והיה את קודש הקודשים שרק הכהן גדול ורק פעם בשנה, ביום הכיפורים, היה יכול להיכנס לשם. ואם הוא לא היה טהור לחלוטין בהנהגה שלו, היה מת במקום כשהיה נכנס לאותו מקום. זה נקרא לפני ולפנים, בקודש הקודשים, במקום ששם נמצא ארון הברית, עם הלוחות שהיו בפנים, לוחות ושברי לוחות מונחים בארון, הייתה שם צנצנת מהמן של ישראל במדבר, גם זה השתמר שם. המטה של אהרון שפרח ויצא ציץ ויגמול שקדים, כמו שמסופר בתורה, גם זה היה שם. והקרובי הזהב פורסים בכנפיהם על הכפורת. זה היה בקודש הקודשים, שבמקדש שלמה היה הכל מצופה זהב, גם הקירות שם. אבל הסיפור הזה בבית שני. אומר, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים. כמו ההלכה ביום הכיפורים. וכאן הוא מתאר חיזיון מדהים, שהוא ראה כביכול את האלוקים יושב על כיסא רם וניסה. שם יש כמה שמות של האלוקים. יושב על כיסא רם וניסה. כמובן שהקדוש ברוך הוא אינו גוף ולא דמות הגוף, ולא שאנחנו נדבר על כיסאות. כיסא מרמז על איזה עניין מסוים, וכל פרט שם מרמז על דברים אחרים. אבל הוא זכה לחיזיון גדול בקודש הקודשים. ואמר לי, ישמעאל בני ברכני. זה מדהים, הקדוש ברוך הוא אומר לרבי ישמעאל הכהן גדול, ישמעאל בני ברכני, תברך אותי. מה היינו מצפים שהוא יאמר לו? שיברך אותו. מה כתוב אחר כך? אמרתי לו, יהיה רצון מלפניך, שיכבשו כעסיך את רחמך, כלומר כשיש מידת סליחה, כן הפוך. אני מתקן גם לצילום שיתקנו. אמרתי לו, יהיה רצון מלפניך, שיכבשו רחמך את כעסך, כשמידת הדין מתעוררת, יכבשו רחמך את כעסך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עמנו לפנים משורת הדין. והוא כותב שקדוש ברוך הוא אישר לו את הדברים. הוא אומר לו, תברך אותי, והוא מתחיל להתפלל לפניו, שתרחם על עם ישראל. אומר רב חיים וולוז'ין, מכאן מוכח שלברך את האלוקים, אין הכוונה לאחל לו משהו, הוא לא צריך את האיחולים שלנו, הוא שלם בכל שלמות. אלא כשהוא אומר לו, ברכני, במילים אחרות הוא אומר לו, אני רוצה לתת לכם שפע, אבל זה תלוי בתפילה שלכם. תתפלל, ואני, שאני מקור הברכות, אני אוריד לכם את השפע הזה. תבקש, יש לך עכשיו הזדמנות. ואז הוא פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אם כך, הוא ניצל את ההזדמנות, שעה גדולה של יום הכיפורים, ואז הוריד לעצמו שפע גדול ולכל עם ישראל. וזה באמת יסוד גדול, כשכל אדם מקפיד על הברכות, מקבל על עצמו לברך. גם אדם שהולך בלי כיפה, יכול שיהיה לו איזה כיפה בכיס, יניח על הראש לפני שהוא מברך, או אפילו עם השרבול, יכול עם השרבול של עצמו. עם היד של עצמו הוא לא יכול לחסות את עצמו, אותו גוף לא יכול לחסות את הגוף, ויכול לבקש מישהו אחר, למשל הוא בים, בתוך המים, רוצה לאכול משהו. יכול לבקש מחבר, שים יד על הראש, והוא יברך ויוכל. הרי ברכה, אפילו שאדם נמצא עם בגד ים, יכול לברך. חוץ מתפילה וברכת המזון, את כל הברכות אפשר לברך גם כשאדם נמצא עם בגד ים. ואדם שזוכה להקפיד בכל מקום שהוא נמצא לברך, צריך לדעת שבאותה שעה מוריד שפע גדול לעצמו, לכלל ישראל, לעולם כולו, מלבד כל הדברים הגדולים שהזכרנו קודם, שלא יהיה כגוזל מאלוקים ומעם ישראל, וגם מההיבט הזה, שאם יש במקרה בדיוק נשמה מגולגלת באותו דבר, שעושה לה את התיקון הגדול, נאחל לכולנו שנזכה באמת לחיים טובים, רוחניים ומאושרים. תודה רבה.